שלום קובי עזרא. שלום. ספר לנו מעט על האנזימים. אז זהו מדבר על אנזימי העיכול. אז אם כן, מה הם האנזימים? אז אנזימים למעשה הם רכיבים חלבוניים שמאפשרים תהליכי חיים, עיכול, נשימה וגדילת התאים. מה הם תפקידי אנזימי העיכול? לאנזימי העיכול תפקיד מרכזי בעיכול השלם של המזון. הם חיוניים למעשה לפרק את המזון לחלקיקיו הקטנים יותר. כך למעשה נוכל לנצל אותו, את חומרי התזונה, בצורה אופטימלית יותר. כלומר, את החלבונים אנחנו נפרק לחומצות אמינו ונוכל לספוג אותם ונצל אותם. את השומנים נפרק לחומצות שומן ונוכל לנצל אותם. את הפחמות נפרק לסוכרים ונוכל לנצל אותם. ונוכל לצאת כמובן גם ויטמינים שמסיעים במים ובשמן בצורה יותר אידיאלית. אם כן, מהם המקורות לאנזימים? המקור העיקרי ליצירת אנזימים הוא כמובן הגוף שלנו, המקור הפנימי, מערכת העיכול שלנו, ייצור אנדוגני של אנזימי העיכול. בעיקר בעצם ההפרשה שלהם נעשית במערכת העיכול, מבלוטות לאורך, שהן מצויות לאורך מערכת העיכול, כגון הלבלב, רירית הקיבה וכו'. יש לציין שעם הגיל ישנה ירידה בייצור האנזימים האנדוגניים, וכך יש יותר נטייה לבעיות של עיכול לא שלם, ירידה בניצול של ויטמינים, בעיקר אלה שמסיסים בשומן, וכתוצאה מכך גם תגובות של גזים, נפיחויות בבטן, כאבי בטן וכו'. עיכול לא שלם. ישנם גם אנזימים שמקורם במיקרוביום שבמעיים שלנו. לאחרונה הם התגלו אמנם, אבל נמצא שהם מייצרים גם כן ומפרישים אנזימים רבים במערכת העיכול שלנו, וגם כן הם מסייעים לתהליך העיכול התקין. כמו כן, גורם נוסף, המזון שלנו, המקור השלישי שאנחנו מקבלים אנזימים, המזון שאנחנו אוכלים, כמו למשל פירות וירקות, גם בקטניות קיימים אנזימים רבים. יש לציין שכאשר המזונות מעובדים בטמפרטורות גבוהות, אז חלק גדול מהאנזימים נהרס. וזה למה? כי החום הורס את חלק מהמבנה של החלבון, וכתוצאה מכך הוא מאבד החלבון, האנזימים, האנזימי העיכול, מאבדים את תפקודם הביולוגי. כמו כן, יש לציין שניתן לקבל אנזימים מתוספים שונים, והם מופקים לרוב, מתוספי אנזימים שממקורות כגון, למשל, מהחי, אז זה לרוב מאנזימי לבלב של עגל או של חזיר, מהצומח כדוגמת פרי האננס או הפפאיה, ומתמיסות מיקרוביאליות כגון פטריות או בקטריות מסוימות שגם הן תוססות ויוצרות את זה. מהאננס אנחנו מקבלים כמובן את הברומליין ומהפפאיה את הפפאין שהם מפרקי חלבונים, הם אנזימים פרוטאוליטיים. אציין שישנו גם את האנזים לקטז, שהוא אנזים מאוד חשוב לפירוק סוכר החלב, שהוא נקרא לקטוז. הוא מצוי כמובן בעיקר במוצרי חלב ניגר, בעיקר בגבינות, יוגורטים ו... מוצרי חלב נוספים. המילאז מפרק את הפחמימות, הפרוטז חיוני לפירוק החלבונים, הברומליין כפי שציינתי מפרק גם כן חלבונים והוא מופק מפרי ומגבעולים של הצמח האננס. הפפאין גם כן הוא מפרק חלבונים, אנזים פרוטאוליטי שמופק מצמח הפפאיה. ונחזור ללקטוז, הוא אנזים שמפרק את סוכר החלב, והוא מאוד חיוני לאנשים שיש, עם הגיל, עם העלייה בגיל, ישנה ירידה באנזים לקטוז, לקטז, שמפרק את הלקטוז בעצם, את סוכר החלב שנקרא לקטוז, וכתוצאה מכך עיכול מוצרי החלב, או עיכול בכלל, מוצרי חלב ניגר לוקה בחסר, ואז יש סימפטומים של אי סבילות ללקטוז, כגון כאבי בטן, נפיחות בבטן, גזים, שלשולים, וסימפטומים נוספים. יש דעה רווחת שאנשים מבוגרים לא צריכים לצרוך בכלל מוצרי חלב, כנראה כי זו הסיבה. למעשה, שליש מאוכלוסיית המבוגרים יש להם בעיה בעיכול, ביצירת הלקטז שמפרק את הלקטוז. וכנראה שאולי באמת אנשים מבוגרים לא צריכים לצרוך מוצרי חלב, כנראה שזו הסיבה, זו הטענה שמדברים עליה. אך מצד שני, גם יש את שני שלישים נוספים שעדיין מפרקים את החלב ועדיין מנצלים אותו והם מקבלים ממנו גם סידן, גם חלבונים, למרות שיש מקורות נוספים לסידן ולחלבונים, כגון סומסום, לצמחונים טבעוניים שבינינו, אז אפשר לקבל אותו כמובן גם למקורות אחרים. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם בכלי. ואם יש לכם שאלות או בקשות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות למטה.